הלאה, תעיף אותה, תעיף אותה, אם צלם אתכם. לא, לא, רגע, היא מסובכת בתוך הרשת. אה, עוד מסובכת? בתוך הרשת. הנה, הרגע יש לה השתחררה. פה גם הציפורת. היא נקרא לה רגל, תראה. וואי, כן. היא תמות, לא? לא, פתאום. בגלל הרגל. זהו, אין לה עוד כלום. יאללה. יאללה, צי לשחרר. שחרר, שחרר לחופש. שחרר לחופש.